בשיחת מסדרון שמעתם, בוא נראית את המשחק אתמול. עזוב, זה לא רמה. מה זה לא רמה? זה הספורט שלנו. הספורט שלנו. עזוב, אם היה פה כסף, היית רואה ספורט, כמו באנגליה, כמו באמריקה. את זה שווה לראות. בטח מלא פעמים שמעתם את זה. אני שומע את זה כל היום, ואני אוהב ספורט, את כל סוגי הספורט. האם באמת חסר פה כסף? בשנת 2017 מגיעה החוקרת דבושר למשרד הספורט ומגישה לה את מסקנות המחקר שלה, אחרי שהיא השוותה את זה ל-15 מדינות אחרות שהיא השוותה כבר קודם, בכלי מחקר שהיא פיתחה בשם ספליס. המחקר מתחלק לתשעה פלחים, באחד מהם היא בוחנת האם באמת, באופן יחסי, האם חסר כסף ציבורי, ובודק את האפקטיביות שלו. ודווקא בפלח הזה, לעומת דברים אחרים שהיינו קצת פחות בסדר, מגלים שיחסית אנחנו בסדר. וזה מתיישב די טוב עם התרבות הישראלית שלנו, של תן לי ומגיע לי. מי שכבר מגיע רוצה עוד, מי שמקבל חלק או רוצה עוד, או שרק אומר, תראה, אני עוד שנייה כבר נגמר ואין לי, ומי שלא רק מנסה להישאר עם הראש מעל המים. פעם בשנה, מנהל הספורט מבקש מכל האיגודי הספורט בישראל, ביום הדין אנחנו קוראים לזה, להגיש את רשימת הספורטאים בשנה החולפת. מנהל הספורט במדינת ישראל סופר ספורטאים פעילים. זאת אומרת שבענף קבוצתי צריך להיות 18 פעמים בתופס, בענף יחידני צריך להיות לפחות בארבע תחרויות. אני מגיע מאיגוד הטניס, דודי סלע כולכם מכירים, אין ספק שהוא טניסאי, רוב הזמן תראו אותו מסתובב עם רקטה. אם באותה שנה הוא נפצע אחרי שלוש תחרויות, מנהל הספורט אומר, הוא לא הגיע לארבע תחרויות. מה זאת אומרת? תורידו. במדינות אחרות יכולים פשוט לספור, ועושים את זה, פשוט אתה משחק טניס, אתה קורא לעצמך משחק טניס, והספירה מתחילה משם. ולכן הקהילה היא קהילה מאוד גדולה. אצלנו אנחנו מגיעים בשנים האחרונות ל-3,500 ספורטאים פעילים בעולם הטניס. אנחנו אומרים, 3,500, אנחנו מעריכים את קהילת משחקי הטניס, גם לא בצורה מקצוענית בישראל, כ-100,000 איש. אנחנו הולכים חזה נפוח כל היום ואומרים, אנחנו 100,000 איש, 100,000 איש שחקני טניס בישראל. משרד הספורט אמרנו, מה פתאום? רשום 3,500. אמרנו, לא יכול להיות שאנחנו עובדים כל כך קשה מבוקר עד ערב, וזה נגמר רק ב-3,500. אז שנה אחת שמנו את האנרגיות פה, שנה אחת שמנו אותה פה, שנה אחרת פה, וכל פעם הגענו במין נוסחה כזאת של מספר עובדים, בוקר עד ערב, נשמה, הכל, ל-3,500. הגענו למסקנה שיש פה בעיה. כשאנחנו הולכים החוצה לגופים כלכליים ומנסים לרתום אותם, בואו, תהיו ספונסרים, בואו, קחו חלק בהצלחה. הם אומרים לנו, רגע, אתם 3,500, אתם לא 100,000. אנחנו אומרים, לא, נשבעים, 100,000. אומרים, לא, 3,500. במשרד הספורט מדרגים מהענף הגדול, הבכיר, עד למטה. נותנים מקדמים על יותר ספורטאים, על יותר ספורטאים צעירים, על בנות שמשתתפות, וכל פעם אומרים לנו, אתם רק 3,500. בעיה, זה פחות מ-4% ממה שאנחנו חושבים שיש. החלטנו לקחת יוזמה. אם אני מחזיר אתכם למגרש הטניס, החלטנו לעלות לרשת, לצמצם את הטווח, ואם ניקח את ההחלטה בנקודה הכי טובה שיש, כנראה, ואם ניתן את המכה, כנראה שנזכה בנקודה ודאית. אמרנו, איך נגרום ל-100,000 האלה, להיות 100,000, להרגיש 100,000. החלטנו להקים מועדון אמיתי. כשאנחנו מקבלים את הכסף במשרד הספורט, אנחנו מקבלים אותם על 3,500. אנחנו צריכים לממן עם זה ענף שלם. בעולם הספורט יש שתי גישות רווחות. מאלופים לאלפים, בוא ניקח את הנבחרת הבוגרת, השחקנים המצטיינים, והם יהיו חלון הראווה שלנו. אם יראו את דודי סלע, את שחר פאר, את יוליה גלושקו, ילדים קטנים ירצו גם לבוא, ויצטרפו לחוגים, ויהיו בעתיד המחליפים שלהם. או מצד שני, מאלפים לאלופים. ככל שנכניס יותר ילדים בגיל מוקדם, יהיה לנו בסיס רחב, והמאגז הרחב, בסוף, כשיצמח העץ, נזכה ליהנות מהתוצרים ומהפירות. אבל בצורה הזאת, שאני מקבל כסף על 3,500, אני צריך לחשוב איך אני מרחיב את גזע העץ, מושך את הבנות של אתנה, נלחם מול כל ענף אחר, שגם כמובן מנסה להגדיל. מצד שני, אני צריך לתת את מרב
התנאים לספורט העילית שלי, כדי שיגיעו כמה שיותר רחוק, שיזכו בתחרויות, יגיעו לפודיום, וישמעו עליהם, השורה הקטנה הזאת. דודי סלע זכה, דודי סלע הגיע לחצי גמר, יוליה גלושקו, שחר פאר, וילדים ירצו להצטרף. החלטנו להקים מועדון אמיתי. אמרנו שכבר מישהו עוזב את המחבט, מה יש לו ביד? את הטלפון. שמנו לו אפליקציה בטלפון שהולכת אותו לכל מקום. אי-טניס. החלטנו שאם יהיה חוויית משתמש ולא רק ספורטאי שצריך לנצח ולהתאמן ולהרגיש שהוא עשה משהו, שהוא ירגיש שעושים בשבילו, הוא ירגיש חלק מקהילה. בספורט הטניס יש בלי מאוד גבוה. מי שלא יודע, פותחים קופסת כדורים כל משחק. כמעט כל אימון פותחים קופסת כדורים. את הנעליים הם שוחקים בריצה מצד אחד לשני של המגרש. המחבטים צריך לשדור ולמתוח כל הזמן. אם אנחנו נתייחס אליהם כמאה אלף ונביא להם כבר את כל הדברים בצורה של הנחה, אותו אחד, אותו טניסאי, ירגיש שדואגים לו. מגיל קטן ועד גיל מבוגר. טניס זה ספורט שמשחקים מגיל 6 ועד 80. המועדונים, החלטנו לקחתם כשותפים. נתנו מחיר לדבר הזה, וזה 5 שקלים בחודש, שזה בחישוב מהיר, 60 שקלים בשנה. כל מועדון שספורטאי נרשם, הוא רושם איזה מועדון הוא מגיע. כל מועדון מקבל חצי מהסכום כבר לשפץ, לקנות ציוד, לדחוף איזה שחקן שהוא רוצה, שהוא לא מצליח, לשלוח מישהו לחול, לשיפור מיידי. בשאר הכסף אנחנו משתמשים בשביל להגשים את כל מה שהשמיכה לא מכסה. אם נעשה חשבון, אנחנו היום כמה חודשים אחרי ההשקה, כבר הצלחנו לממש את האחוז הראשון, אנחנו מאוד מתרגשים שזה דבר כזה חדש וסטארט-אפיסטי. אם נצליח להגיע באמת תוך שנה, שנתיים, כמה שנים לחזון שלנו, של קהילה של 100,000, שמכניסה לנו 60 שקלים בחודש, בחישוב מהיר זה 6 מיליון. 6 מיליון זה יותר מלהכפיל את תקציב איגוד הטניס כיום. בתוספת כספית כזאת, אתה מצליח להגשים את כל החלומות המקצועיים האוטופיים של כל דמות מקצועית, שגם אם תמשוך לכאן והוא לכאן, נצליח לחסות הכל. נצליח גם לדאוג לספורטאי העילית שלנו, להיות הפנים של הטניס היום, נצליח גם לדאוג לבסיס העץ להתרחב ולהיות חלון הראווה של מחר. יותר מזה, אנחנו מדברים בתור איגוד הטניס. אני רואה את זה כממש משימה לאומית. אם אנחנו נצליח השנה ונרתום את כל קהילת הטניס להאמין בכל מה שאמרתי לכם בדקות האחרונות, אין איגוד שלא יגיד, רגע, גם לנו יש פה איזה 100,000. רגע, אם הם 100,000, בוא נה, כדורגל, כדורסל, יש לנו פה 100,000. אם סוף סוף נפסיק להידפק על דלתות שר הספורט ולהגיד לו, מה הייתי? אתה לא רואה, אני במצוקה. והבאתי לך מדליה. אם סוף סוף נפסיק לחלוב את הקופה ונחשוב מחוץ לקופה, אולי נצליח לשנות פה את תרבות הספורט.